רמי בחוץ לארץ. יאללה! הבית שלו ברכה? איפה סימה? הלכה כבר לפני שעתיים. היא תמיד יודעת מתי לברוח. זה לא אני הייתי. זה טוב להטרדות מיניות? זה לא הייתי אני. יאללה, איפה התיק שלך? יאללה, תפסיק וואי, כרטיס. מי צבט אותי בתחת? מי לגמרי? אל תגיעי בי. מרינה, תקחי את התיק. תשתקו רגע. תמיד חלמתי לפשפש, לעשות פיפי באמצע. אני עשיתי עם פנס. הכי כיף. מרינה, אחר כך אתה אומר שמחכים לך. יואל. נו, אז יאללה, תגידי יואל, הכל סגור. אולי הוא יגיד לה... אנה פה, שנגמר עד הבוקר. אנחנו רוצים חצי ככה הכל נעול. הנה מפתחות. רגע, את הפריס האחרון לא נוכל לנעול. למה לא? איך ננעל אותו מבחוץ? אתה צריך להיות בפנים בשביל לנעול אותו. מי היה מאמין? יצאנו באור יום.